גם היום נמשך ביקור המלחמה של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן באירופה. אחרי שפגש אתמול חיילים אמריקנים בפולין, היום נפגש ביידן עם הנשיא הפולני דודה. We take Article 5 as a sacred commitment, not a throwaway, a sacred commitment. אחרי שהבטיח לפולנים כי מתקפה על אחת מחברות נאטו כמוה כמתקפה על כל החברות בה, ביקר פליטים בוורשה והצטלם עם פעוטות. Mom, let me have a camera. I'll take all of us. במחנה הפליטים הזה ביידן החליט שלא להיות דיפלומטי ואמר מה הוא חושב על פוטין. He's a butcher. President Zelensky. אבל נשיא אוקראינה ולדימיר זלנסקי יורה לכל הכיוונים. הבוקר הוא הופיע בלייבסטרים בפורום דוחה והסביר כי הישועה יכולה להגיע דווקא מקטר. This is also a question of abandoning the usage of Russian oil and gas. Responsible states like the state of Qatar are reliable and solid exporters of energy resources and they can make their contribution to the stabilization in Europe. בסופו של דבר גם זלנסקי מודע לכך שהמלחמה מתנהלת בשני מישורים. בחזית ובראש. Наші героїчні збройні сили за тиждень, що минає, нанесли ворогу потужних ударів, помітних втрат. Кажуть, кудись пропав міністр оборони Росії. ואכן, היעלמותו של שר ההגנה הרוסי יצרה בימים האחרונים שלל ספקולציות. היום הרוסים סיפקו הוכחה לכאורה שהוא בחיים וחזר לתפקד, אבל אף אחד לא יכול להוכיח מתי הסרטון הזה צולם. Продолжаем опережающую поставку вооружения и техники с применением кредитных средств. אחר הצהריים האוקראינים עם פרסום משלהם, הרוסים הברברים הפציצו עוד אנדרטת שואה, הפעם סמוך לחרקיב. בפעם הקודמת זלנסקי טען כי אנדרטת השואה בבאבי יאר הופצצה, אבל הסיפור התגלה כלא מדויק בלשון המעטה. ובזמן ששני הצדדים משחקים בפרופגנדה, תושבי אוקראינה ממשיכים לסבול. במריופול המופגזת, הקשישות קופאות מקור. אין איפה לישון ואין דרך לעזוב את העיר. Мы спим в подвалах. Холодно, холодно, уже так просто. Пока нагреешься, полночи пройдет. Идешь вообще, страшное дело. Вылезешь с того кокона опять. Ой, не знаем, как мы выживем. אמש, נשיא צרפת, אמנואל מקרו, הבטיח לעזור להן. Mais nous allons, en lien avec la Turquie et avec la Grèce, lancer une opération humanitaire pour évacuer toutes celles et ceux qui souhaitent quitter Mariupol. מסדרונות הומניטריים, הספקת נשק, מקורות גז חלופיים, הכל פתרונות נקודתיים. לא משהו שיביא לסיום המלחמה. מה כן יכול לסיים אותה? ובכן, את זה איש אינו יודע מלבד אדם אחד, ולדימיר פוטין. נשיא רודן ומבודד שבינתיים אף אחד מהמנהיגים הבינלאומיים לא מצליח להבין. אנטוניה ימין, ברלין.